יש פה שני אנשים שאני מאוד מאוד אוהב. הנה כמה שאני אוהב. הם אנשים מתאימים, מדהימים, מלכים, אלופים, תותחים, לא יודע איך תקראו לזה. הם גם הפסקול ילדות שלי. השירים שלהם רלוונטיים בטירוף. היום, דווקא היום במלחמה. עברו בסיס, יבואו חיילים. כאן איתנו אז אני ניגש ושמח. מה זה שמח? אחי, אני עוד שנייה בתקרה של הברבי להזמין את הפאקינג מלכים. סמלים לי פושיני היולי אמר מציון ואין לי בחינות שכולם יפלו בבית כאן אחרון ונמר אומר אותם בנועד איג'יבן לא בזרם של כולם אבל בזרם של הבחור מטרף חוק הביט של קוקאין המחכה שם תרס פה על כתום המחוזות של הדיחה היא נרדפתי כל החיים הלא מחלימים רציתי סימה ראיתי מעביר ונבין יאללה תסביר איזה לב ונשמה של בן אדם, אתם אנחנו אוהבים אותו. אני מתרגש נורא, אני קצת מפחד מקובי. לא באמת קפצתי מעל הגדר, אחי. מה? זה הכל שקר. אתה עדיין שם, אחי. אני חייב להגיד לכם, אתם מכירים אותו בתור אומן שאתם אוהבים, בתור יוצר, בתור מוזיקאי.
בתור חייל, בתור גבר, בתור מסיע. לוחם, אחי, לוחם. מסיע מסוים, נכון? אבל אני חייב להגיד לכם שהוא חתיכת איש מצחיק. אני מכיר אותו לא הרבה זמן, ככה, היכרות אישית, והוא כבר צרב טראומה. נהיה לו תחביב לטמטם את קובי, שזה כבר טוב. הקלטנו שיר באולפן, והתחלתי בזיוף. אבל זיוף קיצוני. זה לא הדבר. לא, קיצוני זה... להשמיע להם? לא צריך. אוקיי, בסדר. לא צריך. בכל מקרה, אני נורא מתרגש שאתם כאן, באמת מתרגש, ובאמת פסקול, לא רק הילדות שלי, אני חושב שגם ילדות של הרבה אנשים אחרים פה. ילדות, הכל מהכל, ובאמת תודה רבה, הם באמת עברו בסיס, והם באמת תרמו המון לחיילים. אני חושב שבאמת, מכל אני אומר לכם, אתם מייצגים פה דור שלם. אז תודה רבה לכם. אני חייב להגיד לך בתור מוזיקאי ישראלי, זה ממש כבוד בשבילנו, שבחרו באחד כמוך לשים משואה. מגיע לו לחיות ככה, לא תהיו פה. טוב, תקשיבו, אנחנו זכינו לעשות שיר ביחד עם רביב כנר, דרך אגב, לקח חלק ביצירה, לא רק בביצוע. נכון. אפרופו הטראומות שדיברנו עליהן מקודם. גם כשהלב לי. בדיוק. כן, אבל זה היה... ספר להם מה זה היה, מה עשית? רוצה שאני אגיד? לא צריך. גם כשהלב נשבר. פשוט ככה באמת, ככה התחלתי לשיר. פעם ראשונה אני פוגש את קובי, את יואב פגשתי לפני, אבל קובי, פעם ראשונה אני פוגש אותו באולפן, והוא רואה אותי רציני, והוא רואה אותי כאילו... לא זוכר, אולי הגעתי כותבים את השיר, אנחנו בואו נמת לשמוע אותו, כבר שר את זה. נמת לשמוע אותי שר, ואני... גם שנייה! תפס את הראש, אמרתי, סתם, באמת, סתם. נשאר בי החרדה. נשארה בך הטראומה, זה טוב, אתה פוסט-טראומטי. יאללה, בוא נעשה את זה. אפשר להתחיל? טוב. רגע של רצינות. אך אלוהים שבשמיים, שכל החטופים שלנו יחזרו הביתה בשלום, שכל החיילים שלנו יצליחו בכל המשימות שלנו ויחזרו הביתה למשפחות הבאות, שכל המפונים יחזרו לבתים שלנו. גם כשהלב נשבר, תדע תמיד יבוא מחר, תראה תקווה מלאפה, היא תצמח, היא תבוא, זה עלינו, מעכשיו אני נשבר, נלחם בשביל הדור הבא, תמיד הדרך ארוכה, לא נשכח, לא נזנח, זה עלינו. גם אם הולך בגיא מוות, לא הרע כי אתה עימדי, שבטך ומשען פתחה עם העין החמומי, תערוך לפני שלך נגד צורבן, השתנת בשמן ראשי, בסרב הים, טוב לחסד ירדפוני כל ימי חיי, ישבתי בבית אדוני לאורך ימים. ערב טוב לעזה, עוד יום עוד רצים לך, טוב על החוף גולני על הפרלמנט, אומרים ליחיא סינואר, yeah we סינואר, בום ביי ביי ביץ', הזמן שלך נגמר, חסיס ורעם, נלבא כמו ברק, לא אהוד, לא אהרון, לא אובמה הטנק, אחים לא מחכים לצו, עולים על המדים, אריות ולוויות נכנסים על נמרים, משפטים שנחרצים, מיירדים את המחשבות, כל מילה זה בולגי, הכל עוד בכוונות, שומעים את הנפילות, רצים למחילות, קופצים אל הפירים, קופרים את הנבלות, שני עיתונים, RPG, פאג'ר 2-3, הכל מדויק וגם פטלי, רציתם פאודה, בסוף קיבלתם את הפינאלי.